דובק, דובק, ספר מה, מה היה פה, אחי, ספר. נו, תן, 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 אחי, הגעתי מאוחר מדי. מה קרה, אחי? מה זה, בטוח. זה כן שלא, אתה מבין? יש לך פה חניה, מניאק. מה קרה, דובק? אה? זאת חנייה אחי, אני קורא פה כל יום. לא, הוא קנה אותה, זה שלא החנייה. אני מזמין משטרה, אז אני מגיש את זה. אין, אי אפשר לקנות פה חנייה. בטח שאפשר. אי אפשר. מה זה חנייה פרטית, כאילו? אין דבר כזה. אתה רוצה להגיד שכל החנייות הפרטיות פה זה לא באמת פרטי? ברור. מה? בסדר. רוצים פה בחוק בקטע מסתרת. בחיים זה לא חוטף חודות באף אחד, אבל אני אגיד את החנייה בנכיר. כי יש פה שניים. אז כל אלה שכותבים חניה בקו טירה בלבד, זה יהיה אני קטע עצמאי לחלוטין. מה, אני אתעסק איתם? תגיד להם, זה לא? מה הוא מזמין משטרה? למה הוא מזמין משטרה? גם משטרה אתה בואי, תגיד לו מה אתה רוצה.